אז מה קורה חברים? היום בסרטון, כל פעם שאני אעשה קיל, אני מחליף כוון. היו פה כמה כוונות מטורפות, אז אל תשכחו לשים לייק וסאב ולצפות עד הסוף. ובואו נתחיל. נחת באדובי. ככה קוראים לזה. מקווה שככה קוראים לזה. מטרים בפורטנייט זה לא נראה הגיוני. ילך לרצפה, אומייגאד, איפה הוא היה? אוקיי, בוא נחליף קרוסר. אני אחליף שם רנדומלי שאני לא מכיר. אוקיי, נייס, הוא בוט. אומייגאד, מה קרה להם שלי הצילו? טוב, יאללה, עכשיו אני חייב להחליף קרוסר. אומייגאד, זה הולך להיות גרוע. נחליף ל-SMG שלו. כן, אני רואה שיש פה עוד אנשים. אומייגאד, זה כזה גרוע ל-SMG. אומייגאד, לא. אומייגאד. אוקיי, 40. נייס, אוקיי. הוא היה חתיכת מעצבן, אני אקח לו את הסנייפר. לא הצלחתי לקחת לו את הסנייפר. טוב. אוקיי, לפי מה שזה נראה, זה אמור לעשות לי אימות. ייי. טוב, יאללה, עושים בוקס. FNCS. יאללה, בוא נצטרך תקצים. מה, עשה רגע חלון? הוא עשה לא, אתה לא תוקע לי RPG. לא, אתה לא. הוא ניסה לתקוע לי סנייפ. אוקיי, הוא כבר עבר להציק לו. יאללה, עושים 2v2. נו, תעשו קרב שניכם ואני אציק לכם, לא רוצים? אוקיי, לא, אתה. נייס. סוויץ'. יאללה, עכשיו אני צריך מהר מאוד. לסלקון. אוקיי. יש לי כוונת פיקקס, ייי. זה מוריד, עדיין, איך זה מוריד 2 בזון כזה קטן, מה? נייס. לא. אומייגאד, אני חייב את הרפרש הזה. זה לא RPG. נייס. לא, אין לי מה לעשות. אומייגאד, תקפוץ עליי. לא, אתה לא עוזב אותי, אני לא עוזב. מה? טוב, זה היה סרטון היום, מקווה שנהנתם, וניפגש בסרטון הבא.